שלום לכם ילדים גדולים קטנים בכל הגילים, אתכם שוב סיגל ויגאל מיגאל סמטויז, והיום הבאנו לכם משהו סופר מתוק וטעים. סיגל, מה הבאנו? קוטן קנדי קינס. אז קוטן קנדי קינס זה משהו שביבוא של אילני צעצועים, וזה בעצם חיות חמודות כאלה וסעירות שמורפאות בתוך שערות סבתא, והן ארוזות גם בצורה כזאת, והדבר הזה נראה כמו המכשיר הזה של שערות סבתא, שזה חמוד, יש איזו פתיחה מאוד מאוד מיוחדת. אז אני חושב שננסה פשוט ללכת לפי הוראות. רק רוצה לספר לכם שאפשר לקבל כל מיני דברים כאלה מתוקים, כמו קנדי, סוויטי, פלאפס, לכל אחד יש את השם שלו, אוקיי? יש פה 5 הפתעות בפנים לכל אחד כזה, ויאללה, בואו נעשה את זה. טוב, החלק הכי חשוב זה איך אנחנו מוציאים את הדבר הזה. אני רציתי להוציא את זה מהקופסה, לא חייבים, רציתי שפשוט להרגיש ולראות את הקוס, וכתוב פה קוטן קנדי קינס, ואנחנו צריכים קודם כל לפתוח את הדבר הזה, אוקיי, פה. מצוין, עכשיו את יכולה להוריד את המכסה, יפה, והפקק ירד. עכשיו יש דרך מאוד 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 מיוחדת להוציא את זה. איך מוצאים באמת, איך עושים שערות סבתא, נכון? מסובבים ככה את המקל? נכון. אז תתחיל לסובב את המקל. לסובב, לסובב, לא, אל תוציא עדיין, פשוט לסובב עד שזה יהיה ממש ממש קשיח. קדימה, למשוך, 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 החוצה, כן. וואו, תראי, רגע, רגע, אל תפתחי עדיין. זה עכשיו נראה ממש אבל, ממש כמו צמר גפן מתוק. איזה חמוד. אוקיי, יש פה את זה. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את ההתחלה של הזנב, אוקיי, ולהתחיל לעשות איזה unwrapping, לפתוח את זה. הופה, תתחיל לפתוח, לפתוח, לפתוח. זה זנב, חברים, תראו. יא, וזה עם קפיץ. ופה יש לנו, וואו, זה נראה כמו לא, זה לא יוניקורן, כי יש לזה שתי אוזניים. עכשיו אפשר לסרק את זה, וזה תכף נגיע גם לקטע הזה, תחזיקי שנייה. אני רק רוצה להבין מי קיבלנו כאן. בואו נראה. רגע, תראי לי, מה זה? האם זה זה? כן, סווידי! יפה, רק שבתמונה הלשון יוצאת לצד אחד, וזה לצד שני, אבל זה נראה לי סוויטי, נכון? זה סוויטי. אני צודק? לגמרי סוויטי. עכשיו, קיבלנו פה את ההפתעות. מה קיבלנו נעליים? לא. מה זה, תוספת שיער? כן! תכף, תכף, בוא נסרק את הקודם. שנייה, בוא נראה מה קיבלנו פה. אז יש לנו פה תוספת שיער כזאת, כמו סיכה. אוקיי, יפה. זה יכול לעשות לנו מין פס סגול כזה. מה זה X2? בואו נראה. פתיחה קלה. אוקיי, מה קיבלנו עכשיו? נעליים? נעליים! נעליים! אומייגאד! אפשר להוציא בטח את הדבר הזה איכשהו. הנה, פשוט שולפים את זה. בצורת כוכב, ראיתי. כן, גם זה היה בצורת כוכב, מגניב. אז אפשר להחזיר את זה חזרה אם אנחנו רוצים, אבל תכלס אפשר לשים את הרגליים והדבר הזה עומד. ודבר אחרון שאנחנו אמורים לקבל, לדעתי משהו לסרק אותה. ואיפה השקית השלישית? פה. כמה דברים. יאללה, תוציא. מה יש לנו? מה זה? זה נראה כמו משהו שנסגר. אז זה כנראה זה איזשהו סיכה כזאת. זה סיכה. זה גם. וזה מסרק. וזה מסרק. יאללה, תהי בראש, בוא נעצב את החמודה הזאת. אוקיי, טוב, אנחנו טיפלנו ביצור החמוד שלנו, אוקיי, רואים עכשיו כבר את הפנים כמו שצריך, את העיניים, שימי, יש לה פה מין חצים כאלה בעיניים, את רואה? אחלה איפור. אוקיי, עכשיו החלפנו לרגליים, אגב, אני מאוד אוהב להחזיק אותה דווקא בצורה כזאת. פה יש לנו את התוספת שיער שלה, סופר מתוק, כך הולך אחור, סיכה, עוד סיכה, ממש ממש חמוד, והיצור הזה יכול לעמוד ולא לשכוח של הדבר הזה. יש את הזנב הכי מגניב בעולם, ארוך, נעים ומריח. טוב חברים, עכשיו יש כל מיני כאלה, אנחנו ראינו בדוגמה לא מעט, אוקיי, וזה גם מוצר הספנות, שאתם רוצים לאסוף את כולם, אוקיי, אז יש פלאף, יש דיזי, יש דנדי, יש שוגר, יש את קנדי, סווידי, והכל עם שמות כאלה של משהו מתוק ומתקתק, כי בסופו של דבר בכאילו צומר גפן, שזה חמוד. חברים, ספרו לנו בבקשה בתגובות מה אתם חושבים על הדבר המתוק הזה, חברים. הקוטן קנדי קינס. אוקיי, ספרו את הכל בתגובות למטה, אם אהבתם את הסקירה שלנו, כמובן, שימו לנו. לייק ענק. תעקבו אחרינו אם אתם עדיין לא, כאן אתכם מיגל מיגל סמטויז. וסיגל. תודה שאתם איתנו, וניפגש בסיקור הבא. ביי.